שלום, הגענו לדוגמה 0. A בדיוק משולש ישר זווית, היתר AB חוצה את הזווית DAF, הקטע AM חוצה את הזווית CAD, מצאת זווית MAB, נתון זווית ACB, ABC שווה 40 מעלות, מצאת זווית ACB. קטע זה מהר, מי שרוצה שיעצור ויעתיק. בגדול, יש לנו פה דוגמה הראשונה, היא בחוברת, היא ממוספרת כאפס, כי הוספתי אותה בשלב יותר מאוחר, והיא ברמה מאוד התחלתית, בטח לא ברמת בגרות, אבל האלמנטים חשובים. ניגש לפתור את הדוגמה. הכנתי את הציור, תעתיקו אותו גם אתם, בגדול, שיהיה ככה נוח לעבוד איתו, ובנוסף נכין טבלה של טענה ונימוק. לגבי הטבלה, כל ספר בוחר פלטפורמה אחרת להלביש בה את הטענה והנימוק. לא חייבים לעשות טבלה, אבל כן חובה לנמק כל שלב ושלב על פי המשפטים שלמדנו. גם לא, יש הרבה דרכים לפתור את אותה שאלה ולנמק, אבל כל אחד בדרכו שלו צריך לנמק על פי המשפטים. ניגש. הדבר הראשון, נעבור על הנתונים, נקרא אותם. ונשאל את עצמנו מה הם אומרים לנו. אני רושם, מעבר על הנתונים. ואני מוסיף פה סעיף א'. הנתון הראשון אומרים לנו ש-ABD הוא משולש ישר זווית. ABD משולש ישר זווית. אוקיי. כאשר זווית ADB שווה 90 מעלות. ADB שווה 90 מעלות. אז אנחנו יודעים שזה משולש עם זווית של 90 מעלות, והנה הזווית. נמשיך הלאה. היתר AB, אגב, למה קוראים ל-AB יתר? כי במשולש, הצל מול ה-90, קוראים ליתר. היתר הזה חוצה את הזווית DAF. DAF. כלומר, אפשר לומר שהזווית הזאת שווה לזווית הזאת, כי הוא חוצה אותה. סמן את הזווית הזאת באחת, ואת הזווית הזאת בשתיים. שימו לב, זאת צורת כתיבה מאוד נוחה לסמן אחת ושתיים. אנחנו יודעים שהזוויות שוות, אז אפשר לסמן את זה ב-X ו-X. ואז אני יודע שזווית A1, אני רושם את זה, שווה לזווית A2, וכל אחת מהן שווה ל-X, נסמן. על סמך מה אני טוען את זה? על פי הנתון. על פי הנתון. נעבור לנתון הבא. הבא אומר לנו שהקטע AM חוצה את הזווית CAD. AM חוצה את הזווית CAD. כלומר, הזווית הזאת שווה לזאת, נסמן אותם ב-3 ו-4. 3 ו-4. אני יודע ששתי הזוויות שוות זו לזו, כלומר אפשר לומר Y ו-Y. Y ו-Y. תשום את זה. אנחנו יודעים שזווית A3 שווה לזווית A4. נסמן Y. וזה גם על פי הנתון. על פי הנתון. נמשיך. ואומרים לנו למצוא את זווית MAB בסעיף א'. M, A, B. רוצים למעשה שנמצא למה שווה X ועוד Y. סיימנו עם מעבר על הנתונים. נזכר במה שלמדנו עד עתה בגיאומטריה. למדנו את כל הנושא של זוויות. ולמדנו שזוויות צמודות סכומן הוא 180 מעלות. כל אלו הם זוויות צמודות. זווית A היא השטוחה פה והיא שווה ל-180 מעלות. אנחנו יודעים למעשה ששני X ועוד שני Y זה 180 מעלות. נרשום את זה. אני יודע קודם כל שזווית A1 ועוד זווית A2 ועוד זווית A3 ועוד זווית A4, כל אלו שוות ל-180 מעלות. והנימוק הוא זוויות צמודות. סכומן 180 מעלות. כאשר על פי הסימונים שלנו אנחנו נקבל
x ועוד x, תיקנתי, ועוד y ועוד y, זה 180 מעלות. כלומר, ומה הנימוק? זה על פי הסימונים. על פי הסימונים. ואז קיבלנו פה שני x, כאשר עשינו פה הצבה. ואז קיבלנו שני x ועוד שני y, ושווה ל-180. ואם נחלק את זה ב-2, נקבל ש-x ועוד y שווה ל-90 מעלות. אם שזווית MAB, מה שביקשו מאיתנו למצוא, זווית MAB שווה בעצם, למה היא שווה? ל-x ועוד y. היא שווה לזווית A2 ועוד זווית A3, שזה שווה ל-x ועוד y. והנימוק הוא חיבור זוויות, וחיבור זוויות. עכשיו, תראו, קיבלנו שזווית MAB שווה ל-x ועוד y, נכון? ואנחנו יודעים ש-x ועוד y זה 90 מעלות. כלומר, זווית MAB, המסקנה, שווה ל-90 מעלות. וזה מה שנתבקשנו למצוא. מה הנימוק פה? אז א', אפשר לקרוא לזה הצבה, כי אנחנו מציבים פה את ה-90. אפשר לקרוא לזה העברה. העברה. או טרנזיטיביות, כי יש פה מעין מעבר דרך ה-x ועוד y, אנחנו מקבלים את השוויון ש-90 שווה לזווית MAB. נשאר עם זה, אפשר לקרוא לזה חוק המעבר. אוקיי, וזה מה שהתבקשנו למצוא. סיימנו עם סעיף א', אני מוחק.